נוספת של פז'ו 208 רייסינג קאפ, ליגת מרוצי הכביש הראשונה בישראל, קרובה לסיומה. רגע לפני הגמר הגדול הרחקנו עד ערד על מנת להכיר לכם מקרוב את הפייבוריטית לשחייה סופי גולן, שאחרי שמצתה את עולם הקארטינג עברה לשרוף גלגלים על מסלולי הכביש. סופי, אפשר לומר שאת ממש מודל לחיקוי, מדורגת בראש הטבלה, צוחקת בפרצוף לכל הגברים שטוענים שספורט מוטורי הוא רק לגברים. כל הנשים בספורט המוטורי נותנות לכולם כאן בראש ומראות נוכחות, אז אני כבר לא חוששת מהסטיגמות האלה, גם אף פעם לא חששתי מזה, אני התחריתי רק בגלל מה שאני אהבתי, לא בגלל מה שאנשים אחרים אמרו לי. כששמים כסדה אמין לא משנה כאן כלום, זה פשוט מי שאתה והיכולות שלך ו... המוטיבציה שלך להצליח, ובאמת העבודה שאתה נותן. איך המעבר הזה בעצם מרכבי קארטינג למרוצי כביש? צד אחד זה מאוד קל, כי הקארטינג באמת נותן את כל הבסיס. מצד שני זה קשה, כי זה מבלבל. פיזיקת נהיגה היא מאוד שונה, גם עצם העובדה שבקארטינג אין מתלים ואין דיפרנציאל. לקפוץ מרכב לרכב, מכלי לכלי, זה שונה ומבלבל. אבל אני חושבת שכל המגוון הזה זה בעצם ניסיון, מה שייתן לי את הכלים להפוך לנהגת טובה יותר, ובאמת מה שהכין אותי. מי שמכיר את סופי יודע שאין מצב שהיא תגיע למסלול המרוצים בלי אבא שלה, שקיווה שהיא תהפוך לרקדנית בזמן שהיא מצידה בחרה את החוג הכי יקר בשוק. כבר 10 שנים אני מלווה אותה וקבעו את הכמעט. ילדה של אבא. צודקת. סופי, ספרי לי קצת על הקשר שלכם, כמה הוא מעורב בתוך המסלול, במרוצים, בדרך שלך. אני חושבת שב10 שנים האלה היה אולי רק מרוץ אחד שהוא פספס כי הוא לא יכל להגיע, וזה כבר מראה כמה הוא מתאמץ. הוא עוזר לי הרבה גם בקטע המקצועי, גם כשזה מדובר במכונאות, גם כשזה התכונן מנטלית למרוץ, גם כשזה כל הניירות בירוקרטיות, ואני הכי מחוברת עליו שבעולם. אתה מאמין שהיא תצליח להגיע רחוק לאירופה? כן, אני מאמין, וכבר עכשיו מזמינים אותה לקבוצות להתחרות, אבל עניין של תקציבים, וכרגע אנחנו לא מתקדמים, השנה לא נתקדם לאירופה. יכול להיות שנה הבאה, אם נמצא איזה שספונסרים. רם, איזה טיפים היית נותן לה כדי לנצח את הגמר? כמו כל אדם וכל ספורטאי בעולם, 10% כישרון, 90% עבודה. אז צריך לתת, הכישרון כבר אצלה, עכשיו צריך את העבודה, היא צריכה להתאמן, היא צריכה לראות מה היא יכולה לשפר, ובעיקר לזכור שהגמר זה כפול ניקוד, והכל הכל עוד פתוח באליפות הזאת. סופי, על מה את חושבת כשאת על ההגה? בעיקרון אני רק חושבת על המטרות שלפניי, אם זה מדידת זמנים אז אני באמת מתרכזת איך לעבור את ההקפה הכי טוב שאפשר, ואני באמת מנסה להשאיר את הראש נקי ממחשבות. סופי גולן, סופי גולן, נא להגיע למקצה אימון. נגמר זמננו, לא? כן, ברשותכם אני אלך להתכונן למקצה, אז אני אדבר אחר כך. הנשים האלה כל הזמן הולכות. אז מה פרח כמוך עושה באמצע שממה כזו? מסתבר שאליפות ישראל היא לא רק נחלתה של פז'ו, במקביל מתנהלות פה עוד קטגוריות, בהן יכול כל אדם רגיל מן השורה להגיע עם הרכב הפרטי שלו עד ערד ולחרוך צמיגים. מזדה מייטה, שנת 98, בניתי המנוע. עשיתי כמה חיזוקים, חיזוקי שלדה, כלוב התהפכות, מתלים, ברקסים, דיפרנציאל. אז במקור היא בעצם הייתה מנוע 1800, 130 כוח סוס. עכשיו היא עם טורבו, אז היא פחות או יותר כפול, בסביבות ה-270 כוח סוס. קובי, ספר לי מה אני רואה פה. אנחנו רואים פה BMW E30, שהדבר היחיד שנשאר מקורי באוטו זה הסמל הזה. האוטו הזה בעצם בנוי מאלף ועד תף למסלול. הוא יודע לעשות טיים אטאק, הוא יודע לעשות דריפטים. זאת אומרת, הכל שיפורים. כמעט הכל. בחיית, קובי, כמה כסף שמת פה? המון כסף. אין לזה תחתית. מפסיקים לספור אחרי 200 בקלות.
מערת החלומות של כל נער לפני 25 שנה. אימפרזה ג'יטי, עדיין מוכיחה את עצמה. אוטו שנקנה ביד 2 ב-30,000 שקל. האוטו הזה הוא 212 כוח סוס, ביחד עם הטורבו שלו 240 וקצת. הוא מתחרה בקטגוריה שאמורה להיות 350, ובפועל יש ברכבים עם 500 כוח סוס, משופרים מפה עד הודעה חדשה, שהעלות החזקה שלהם מאוד יקרה. האוטו הזה, כדי להכין אותו למרוץ, צריך להכין סנדוויצ'ים, לעצור בדרך לתדלק, לבדוק אוויר אם זוכרים, וזה פחות או יותר מה שצריך לעשות איתו, והוא נוסע. זאת אומרת, רכב שנקנה ביד 2 ב-30,000 שקל יכול להיות בכלל לא פרייר על המסלול, אתה אומר שתי שניות מהפודיום. נכון, כי הצמיגים שלי לא מתאימים, או שאם הצה נותן חסות, או שאני צריך להוציא 2,000 שקל על צמיגים. זאת אומרת, כל אחד יכול. כל אחד יכול. טל, מקום ראשון. כן, אני מתרגש בטירוף. בתכלס, כאילו, נהגתי הכי טוב שיכולתי, וכנראה שזה התוצאה שרציתי. אז בלי להשתחצן, יכול להיות שהנהג זה מה שעושה את ההבדל. בדרך כלל זה הנהג ולא אוטו. השיפור הראשון לאוטו זה הנהג. אז הגמר הגדול קרב ובא והתקיים בסוף נובמבר. רק אזכיר שהניקוד בגמר הוא כפול, ולכן הכל עוד פתוח והכל עוד יכול להשתנות. אנחנו כמובן נהיה כאן.